חולי סרטן, האם הם יכולים להשתמש במולטי-הרבס בתקופת הטיפולים הכימותרפיים, כל הביולוגים שעוברים, ואני מבינה שבתקופה הזאת הם צריכים את הרעלים בגוף כדי להרוג את התאים הסרטניים, אז הם לא יכולים להשתמש בגרינטי, כי הוא מנקה רעלים. אז לגבי המולטי-הרבס אני רוצה לדעת, לגבי החולי סרטן, הם יכולים להשתמש בזה כדי למלא את כל המחסנים שלהם במינרלים והכל, וגם לגבי דופק, אם יש למישהו דופק מהיר, הוא יכול להשתמש בזה, והאם זה בכלל מעלה דופק לאנשים שהדופק שלהם חלש? התה ירוק. התה ירוק מעלה קצת את הלחץ, עם כזאת הדופק גם כן. אוקיי? לגבי השאלה של המולטי-הרבס, הייתי משיב עם שאלה נוספת. האם מותר לחולי סרטן לאכול פרי ירוק כמו שצריך, או פרי אדום, או תפוח, או דבר בריא כזה? ברור שמותר. הוא מדבר על תמצית של צמחים, שבעצם יש להם ערך תזונתי והגנה נגד כל הדברים, וזה לא מנגד את המצב הזה. אבל שוב, במקרים האלה, כדאי להיוועץ עם רופא, כדי לדעת מה הוא חושב על זה, אוקיי? המצב. בגדול, אני אומר לך, עם השאלה הזאת אני מרמז שכן. ה-WLF שואלים פה אם יש שוני בין הקפסולות הקודמות שהיו לבין החדשות, ואם אפשר להשתמש בשניים ביום או אחד ביום, יש איזה שינוי? העבודה שלי זה עבודה לא מזמן. אם יש שינוי, זה שינוי בפרופורציה. זה היה 30% מהצמח הזה, ועכשיו יש 42%. אבל הפורמולות הן מיועדות מההתחלה להיות הפורמולות האלה. העבודה שאני עשיתי זה יותר לשיפור. אני מכיר יותר איך התהליכים הביוכימיים בתוך הגוף, ואני רציתי שהייעוד, שאנחנו נשיג את המטרה בפרופורציה הכי טובה בין האלמנטים שם. אם יש שינוי או אין שינוי, הדבר הטוב שאנחנו יודעים שעכשיו יש לך את הדבר הכי טוב שיש. כן, בבקשה ואחר כך. אוקיי, יש עוד שאלה. כן, בבקשה. את רוצה עם המיקרופון? לא משנה, מה? אני התחלתי עם ההרכז של 10 ימים, התחלתי. הייתי לוקחת את ה-EFP לפני הארוחה, בחצי שעה, עם 2 כוסות מים, לפני קצת יותר, אבל תמיד הייתה לי בחילה, באופן קבוע. יש לזה סיבה? כאילו זה משהו פרטי שלי, אישי שלי, או... כמה זמן זה המשיך את הבחילות האלה? 10 ימים? כן, די. כן. אז בדרך כלל זה בא, בחילות באות בגלל בעיות כבר של אליקובקטר, שזה משהו האם הייתה בעבר דיאגנוזה של אולקוס או של דלקת בקיבה, אז אנחנו יכולים להתייחס לזה, לייחס את זה לבעיות של אליקובקטר. אוקיי? אבל בגדול הצמחים האלה הם אפילו מגינים על השכבה הפנימית של הקיבה, והשתייה עם מים מרובה, 2 כוסות של מים, לא אמורים לעשות את זה, במיוחד אם את לוקחת את זה בין רבע שעה ל-20 דקות לפני הארוחה. לא מקווה לא מצפה לראות תופעות כזאת בהמשך. אמרתי, הגוף מתרגל לכל מצבים. יכול להיות שהבחילות האלה זה בגלל שהגוף רגיל ליותר שמנים או משהו כזה. עכשיו שונים, יש את המצב הזה. אוקיי? עוד שאלה?
עד עכשיו דיברת על אספקת ויטמינים ומינרלים שהגוף צריך. מה לגבי ניקיון הרעלים? מתי עושים? איך עושים? הכל הולך בדרך באותה ערכה. אני אמרתי בעצם שברגע שאנחנו מטפלים בהפטוסיטים, שזה התאים של הכבד, ושאנחנו מספקים חומרים שמזרזים את חילוף החומרים ביחד עם המים, אז אנחנו נקבל את זה תוך כדי. אנחנו תכנן את זה, אני לא רציתי להיכנס גם פה בפרמקולוגיה, איך זה קורה בתוך ההפטוסיט, כי אז זה מתחיל להיות קצת משועמם, למרות שזה מאוד מעניין, אבל צריך בסיס ביוכימי וצריך בסיס של הפעילות הכימי על הרצפטור בתוך הדבר. אבל מה שיש לנו פה זה שתיית מרובה במים ביחד עם החומרים שכבר יש וקיימים בתוך הערכה, זה אמור לעשות את זה תוך כדי. האם אפשר לצרוך את הערכה באופן חלקי? יש בעיה למשל עם לחץ דם, אז האם לקחת את הכל, למעט את התא הירוק? מבחינתי כן, אני לא יודע אם הם מוכרים את הערכה בלי זה, ומבחינת פרמקולוגי וטוקסיקולוגי, כן, יש אפשרות כזאת, אבל זה דפרטמנט אחר. אני חושב מנפרד. כן. אוקיי. אתה מדבר על שתיית מים מרובה. אני מעולם לא שתיתי מים. תתחילי. אני לא מסוגלת. אני נחנקת, אני מגיעה, לא יודעת לשתות. אני בכלל לא הייתי שותה כלום, רק קפה. היום התחלתי לשתות עם דייט. קולה. אוי ואבוי. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו די חזקים, אבל 70% זה מים בסך הכל. את לוקחת מים במרק, את לוקחת מים באורז גם כן שאת אוכלת, כי האורז הוא מתבשל במים, הוא תופס מים. הכל, העגבניה זה 95% מים, אז המלפפון וכל זה, זה ייתן. אבל המים המרובים שאנחנו מדברים זה כדי לתת לחילופי חומרים לקרוא יותר מהר. את תראי למשל שהשתן והיציות יהיו צלולים יותר ויהיו פשוט לוקח כל הטוקסינים החוצה, וזה חשוב מאוד למי שרוצה לנקות את הגוף עם הדבר שהכי יש בכל הגוף שלנו, שזה מים. אנחנו לא מכירים שום דבר שמנקה יותר טוב מאשר מים, אוקיי? אז אני ממליץ מאוד שתתחילי, את יכולה לעשות המתקה עם סטיביה, או שטויות, כאילו. אני שותה דייט ספרייט, השאלה אם זה בסדר. אני נגד דייט ספרייט בגלל שהממתקים האלה ששמים בתוך זה הרצאה אחרת, וזה לא לפורום הזה כרגע. אבל ממליץ מאוד לשתות. יש לי שאלה, זה חלק מחברה, אני ממגזר חרדי, יש לנו הרבה נשים ואין הילודה שלנו פוריה. האם אפשר את הערכות האלה בזמן הריון, שיש המון צורך לזה בציבור שלנו? אני מדברת על ערכת הירידה. קודם כל, בזמן שיש לנו תינוק עובר, שהעובר צריך כל מה שיש לו מהאימא. ואם האימא מתחילה לעלות במשקל, זה דבר טבעי לחלוטין, וזה רצוי שיהיה ככה. ובזמן של ההיריון, אני לא ממליץ לגנוב מהעובר, מהתינוק, את מה שהוא צריך על מנת לרדת במשקל. אפשר לאזן, אפשר לעשות הליכות יותר, אפשר, אבל לתת משהו דרסטי כדי לרדת במשקל, זה נגד הטבע. ההיריון יש הגברת נוזלים, יש הגברת מאגר של שומן גם כן, כי אנחנו צריכים את השומנים לתינוק. התינוק, כל מה שהוא לוקח, ובין החודש השישי לתשיעי, זה רק הגברת שומן, והאימא מתחילה להשמין גם כן, אבל לא בגללה,
שהיא צריכה לספק שומנים, כי בין השישי לתשיעי זה הזמן שהתינוק כבר הכל בסדר, הוא פשוט צריך לאגור את השומנים שיעזרו לו אחרי הלידה. המצב של היציאה מהרחם זה מצב של כמו חיים ומוות, בשבילו, ההפך, כן, זה משהו שאנחנו מכירים פה, זה מאוד טראומטי, הוא צריך לאגור את זה, ולכן אני לא ממליץ. מה כן אפשר לקחת? נגיד את המולטי-הרבס, זה משהו שהוא... מולטי-הרבס, למשל שיש לו ויטמינים, בדרך כלל הרופאים אומרים שצריך לקחת את הפרנטל, אוקיי, שזה לפני ההיריון, וזה כן, אין שום דבר, אבל משהו שיגרום לירידה במשקל, זה לא הזמן. לכל דבר יש את הזמן הנכון, את המקום הנכון ואת הבן אדם הנכון. ברגע שאחד מהם לא בסדר, אם יש מישהו שהוא רוצה לרדת במשקל, זה הזמן שלו. הוא במקום הנכון, הוא הגיע לפה, אבל הוא חולה, אז לא הבן אדם הנכון. אחד מהתנאים כבר לא שמה, זה בזמן הנכון לרדת במשקל, זה בהחלט לא הזמן של ההיריון. שהיא עשתה ניתוח קצת קיבה. חצי שנה לא יורדת במשקל. יש לה 20-30 קילו, לא יורדת במשקל, היא אוכלת 100 גרם ביום. אז זאת אומרת, היא מאגרת את הנוזלים. והאם אחד מהנושאים פה יכול לעזור לה? כי לבלוע כדורים היא לא יכולה לבלוע, כי שם הכל סגור שם, כמעט טכנית, היא יכולה רק נוזלים. מה אפשר לעשות? לגבי השאלה הזאת זו שאלה חשובה, כי יש פה עניין שהיא לא יכולה לבלוע את הכדורים. בדרך כלל אנשים אומרים, תפתח ותיקח. לא, לא, לא. הכדורים האלה עשויים כדי להתפרק בקיבה, רק לא להיכנס כבר מפורק לקיבה. אז בדרך כלל אנחנו רוצים שזה יהיה, אם בן אדם באמת הוא לא סובל, אז אפשר לעשות את זה במשהו מסוג שמן זית, אוקיי? ולתת את זה ביחד עם לחם, עם פחמימה. כי ראיתם מה קורה אם אנחנו שמים שמן על המים? אנחנו בחנוכה, השמן צף, הוא יהיה פה בקיבה הרבה זמן. אבל אם אנחנו נותנים את זה בתוך הלחם ובתוך השומן, אז אנחנו נותנים דימוי ממה שיש בקפסולה. אז ברגע שרוצים לתת, לא סובלת, אז קצת לחם עם שמן זית או שמן אחר, לפתוח, לעשות את הכדור הקטן של הלחם ולקחת את זה. צריך שם פחמימות וצריך שם את השמן זית, על מנת שאנחנו נעשה דימוי ממה שהיה בקפסולה, וככה הספיגה תהיה מלאה, לא יהיה החומר צף בתוך הקיבה, שדרך אגב, ה-pH, החומציות מאוד מאוד חזקה שם. אז אנחנו רוצים, אם אנחנו נותנים את זה בלי מה שאני אמרתי, שזה בלי השומן והפחמימה, אנחנו פשוט נהרוס את הפורמולה. חבל. יש הרבה אנשים שאומרים שאתה מדבר איתם על ערכות, אז אני אוכל את הצמחים האלה, מה אני צריך את הקפסולות? מה ההבדל בין הצמחים לקפסולות? כאשר אנחנו לוקחים את הצמחים, אנחנו בעצם לוקחים את זה ולא יודעים כמה בדיוק לקחת. פה זה מדוד, פה זה מיובש ומרוכז. אני חושב שהשאלה הזאת יותר מתייחסת לעובדה שהרבה אנשים לא רוצים להגיע הביתה, ללכת לשוק, לקנות את הפירות, את הירקות, לחתוך בדיוק בכמות שיש. הוא עשו את העבודה מראש. אבל ההבדל, אין שום הבדל. הצמחים, זה אותם הצמחים, הלקיחה של הדברים האלה לא בקפסולה, אם הבן אדם לוקח כמו שצריך, גם כן, העבודה שהערכה עושה זה לתת את החיים קלים, הכל מדוד, הכל כבר בכמויות כמו שצריך. אני למשל, אתה הולך למסעדה,
אז שם אתה אוכל, יושב, וזה הרבה יותר יקר, אבל אתה לא עושה את הכלים, אתה לא מבשל וכל זה. פה זה אותו עניין. אנחנו מדברים על חומרים טבעיים מרוכזים ביותר, כי איפה שאין מים, אין תגובה. הם נשמרו בדיוק כמו שהם, זה כמו תמונה. אחר כך, כדי שזה יחזור להיות סרט, הוא צריך מים. אז מים הוא מקבל עוד פעם במעיים, בקיבה, ואז מתחיל הפעילות עוד פעם שלו. זה ההבדל, אוקיי? אני לא יודעת אם השאלה הזאת במקום, אבל יש לי ילדה שהיא אלרגית לאוכל. עכשיו, לאיזה אוכל אני לא יודעת. עכשיו, האוכל הזה מייצר אצלה הרבה נזלת. לא, היא לא אוכלת חלב, היא לא אוכלת שטויות כמו במבות ולא מכניסה את זה הביתה. אז אין חלב. ולא הוצאתי מהתפריט שלה גלוטן לאוכל. אוקיי. מה שבדרך כלל, בגדול, ככה בלי איזה לחם לבן, לחם מקמח לבן ודברי חלב. זה מה שעושה את זה. אם את לא הגעת לדיאגנוזה ואת הוצאת את זה, אז זה דבר יותר, מה שאנחנו אומרים, מקרה ספציפי הזה, זה משהו שלא הולך ביחד עם כל האוכלוסייה. כל האוכלוסייה, אנחנו יודעים שהפעמימות הפשוטות של הלחם לבן והחלב, דברי חלב, זה עושה בעצם את זה. אז ייתכן שזה בא מדלקת שיש בה סינוסים גם כן. אין לה בסינוסים דלקת, זה גם בדקתי. זה גם בדקתי. עכשיו, זה התחיל, הנזלת התחילה אצלה כשהתחילה לאכול אוכל רגיל, כי כשהיא אכלה אותה, הכל היה בסדר. אוקיי, אז זה מקרה מאוד ספציפי ואני לא חושב שהפורום הזה זה המקום, אני מצטער. משהו לספר לאנשים, לטובת כולם? יש רק שאלה קטנה. כן, עוד שאלה ואז הוא רוצה לספר משהו, ועם זה אנחנו... אוקיי? כמה זמן אחרי לידה אפשר להתחיל את התוכנית? אחרי 3 חודשים זה זמן בסדר גמור. נשים לנקות, את צריכה לתת גם לתינוק את הזמן שלו לנהוג. ואם היא לא ננקה? אז אפשר לדבר בפרטיות, לא בפומבי ככה. אני רוצה לספר משהו טוב. בזמן האחרון התחלתי לקחת ליקוריץ' כדי להירדם טוב בלילה. זה עושה את העבודה. גם עוד דברים, אבל גם נותן לי לישון טוב. מתחבר לנושא של ניקוי רעלים, שצריך לישון טוב. שם עושים את הליקוריץ' גם לדיאטה. הוסיפו. יש לא היית בהדרכות, אבל הוסיפו. אוקיי. כן, עוד שאלה. אני אגיד לגלד. פשוט אנחנו לא יודעים שכמעט 80% מהתאים במעיים הם בעצם אחרים על מערכת החיסון. אם אנחנו מתעסקים בניקוי הגוף מרעלים ובזה מחזקים את מערכת החיסון, לכן ילדה שלה כשהיא הייתה מניקה לא היה, כאילו, יונקת, אז לא היה לה בעיות. עכשיו מערכת החיסון חדשה, צריך לחזק מערכת החיסון והכל יתעלם. נכון. יש לנו יוסי שידבר במילים הקטנות ואני צריך ללכת. טוב, השאלה שלי, אני בדיאט עושה את זה באופן מושלם, את הריבון וגם את הליקוריץ'. השבוע עשיתי בדיקת דופלר ויצא לי בדיקה מושלמת. אני יכול לרדת משתי כמוסות ליקוריץ' לכמוסה אחת? שאלה? בן כמה אתה? אוקיי, בואו נעשה ככה. לגבי מינונים, אני שמתי מה שזה לבן אדם רגיל שלוקח את הדיאטה. המדיקל בורד יכול לענות לשאלה הזאת. אני מעדיף לא להימנע. לא שאני לא יודע את התשובה, אבל יש מקום לכל אחד ואנחנו צריכים לכבד את המקצועות השונות. אני לא יודע עליכם, אני כבר הרבה זמן בהרצאות של בריאות וראיתי הרבה מאוד רופאים. אני חושב שזאת אחת ההרצאות היותר מעפות והיותר טובות ששמענו. זה פשוט מדהים, כולם מהמות חברים.
אתם קיבלתם פה מתנה גדולה, דוקטור יהושע מאור עשה עבודת קודש. אני ממש שמחה שאתה איתנו. הפכנו אותי לעשות את העבודה. אני בדיוק אומר בהפסקה, דוקטור מאור, לבנות שאחראיות על התמיכה. טוב, אחד מכם, טוב, יורד לכם השעות העבודה, כי 50% מהעבודה עכשיו יורדה לכם כתוצאה מהפורמות החדשות. תודה רבה לדוקטור יהושע מאור, חברים, תודה רבה לכל. תודה רבה.